בשם השם נעשה ונצליח, השם ברחמיו עלינו ירוויח. מה זה התמונה פה של שלמה? אמרתי לך, הוא ברכבת. טוב. אז כנראה זה הכרטיסן של הרכבת. מושג אצילות. מה זה אצילות? לפני שהיא באה לבחינת נאצל, כל בחינה נקראת אצילות, בלשון ההצלה. יש מאציל ויש נאצל, יש בורא ויש נברא. כל העליון נבחן לבורא כלפי התחתון או לנאצל כלפי התחתון, כלפי הנאצל או כלפי הנברא, תלוי באיזה קונסטלציה אנחנו מדברים. בלשון ההצלה. על כן כל ראש נחשב לאצילות כלפי הגוף. נעשה זיווג דהצלה, נעשה זיווג דהכאה על מלכות בעליון לצורך התחתון. כן? אז בראש של העליון נעשה כלפי הגוף. למשל, עולם האצילות הוא בחינת הראש של עולמות ביאה, שהם בחינת הגוף שלו. עולם האצילות נחשב, הנה כתוב, ועולם האצילות נחשב לראש כלפי עולמות ביאה. כי הוא מציל עליהם. הוא מציל עליהם. הראש זה שמתכנת. זה החושב, והגוף זה הביצוע. זה מה שנאמר, מכל מעשיך הכרנוך. אנחנו יכולים רק להבין לא מה שבראש, אלא רק מה שבגוף. אי אפשר להבין את המחשבות, רק את הפעולות. שם זה מצווה לחקור. בראש אין לנו השגה, אי אפשר. אור חוזר מקומו. לכל אור חוזר ישנו מקום המהווה את הקומה אליה מעלה המסך את האור חוזר, בהתאם להביאותו. אם הוא עושה זיווג דקה על פרינה ג' הוא יעלה או חוזר עד לקומת חוכמה. והוא עושה, יש הזדקרות המסך, והוא עושה על פרינה ב' הפעם, אז הוא יעלה עד בינה. וככה הלאה. וזה נקרא המקום. זה המקום של האור חוזר. הקומה אליה הוא מעלה את האור חוזר. אבל הוא לא נשאר שם. למעשה הוא לא נשאר שם קבוע. בוודאי שלא. הוא רק עולה. הוא עולה לתפוס אותו. כן, אבל אחר כך אני מוריד אותו בחזרה. תחת משמע, לתפוס וגם לתפוס. תפיסה שכלית. כשאנחנו למדנו את זה, שאנחנו אומרים שהוא עולה, האור חוזר עולה, הוא מדפיס את האור ישר, כן? בקומת חוכמה, זאת אומרת, הוא בא ועכשיו הוא מתעסק עם התכונה שנקראת חוכמה. הוא מקבל את התכונות של החוכמה. אבל זמני. והוא יורד.
כן, כי הוא זמני שם. הוא לוקח את התכונות, והוא הולך לזה, הוא הולך למקום שלו. עד שהוא מקבל עוד פעם מכה. עד שהוא מקבל פעם, ואז הוא מקבל תכונות של משהו יותר נמוך, ועוד פעם הוא יורד יותר נמוך. כי הוא ראה שבקומת חוכמה, כל מה שהוא משך והוא קיבל, עדיין לא יכול לעמוד בפיתוי, אז הוא מנסה קומה תחתונה יותר. ולא רק קומה תחתונה יותר, זה תוספת על מה שהוא קיבל כבר. הוא אומר, מחוכמה אני לא יכול, עכשיו אני נעשה בינה. אבל חוכמה זה שלו. כי אין עדר באופניות. כמו כן, כידוע, כל עיקר הצמצום היה מצד הנאצל, ולא מצד המאציל. המאציל לא מתייחס לצמצום של הנאצל. אומנם הוא רוצה שיהיה לו דירה בתחתונים, הוא רוצה שותף בבריאה, אבל מה שמוביל את כל הרעיון זה קודם כל רצונו יתברך, להטיב לנבראיו. כך שאין המאציל מתחשב בכוח הצמצום וחוזר להנעיר כפי שהיה באין סוף ברוך הוא בבחינת ממלא את כל המציאות. למה זה חוזר? מה? למה האור חוזר להתפשט? הרי יש צמצום. האור מגיע, הוא פוגש את הצמצום, אין כניסה. נכון. אין כפייה דתית. ברוחניות אין כפייה. אתה רוצה ליהנות? תקבל. אתה לא רוצה? תקבל. אז למה האור בכל זאת, למרות הצמצום, הוא חוזר האור ועוד פעם מנסה להיכנס? זה רצונו של הבורא. אבל יש צמצום. מה הרצון של הבורא? הנאצל לא רוצה לקבל. בסוף אבל הוא רוצה לקבל. לא. אז איך? לא זו התשובה. שלום. הבורא רוצה לאפשר את זה, שתהיה רצון בבתים של הנאצל. מישהו הבין? אני לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא רוצים לקבל אלא בתנאי. לדעתו שמחה על זה שאנחנו נקבל בתנאי שאנחנו רוצים, כמו שאנחנו רוצים. אז הוא מפציר בזה שוב. הוא יוצר סיבוב חדש. ואיך זה נקרא? על מנת להשפיע. על מנת להשפיע, זאת אומרת, הם מקבלים, הנאצל מקבל בתוך קו. קו, נכון. ברגע שהנאצל מראה את רצונו להשפיע ולקבל, אז מיד האור מתפשט. ברגע שיש רצון כלשהו, האור מגיע. למה? כי אין כפייה. כי האור זה לא משהו שמסתובב באוויר, זה הנאה. או שהוא נהנה מזה הנאצל, או שהוא לא נהנה מזה הנאצל. ליהנות מן הקבלה הוא לא רוצה, אז הוא לא מקבל הנאה מהקבלה. הוא רוצה להשפיע, הוא מקבל הרם מהזה, הוא מקבל הנאה מן ההשפעה. אבל ברגע שהוא מראה איזה פתח שהוא רוצה, הנאצל רוצה לקבל, מיד האור מתפשט אליו. לכן מיד חוזר לעיר כפי שהיה באין סוף ברוך הוא מבחינת מאה כל הציאות. זאת אומרת, איפה הוא מתפשט? בבחינת ד', הוא רוצה להתפשט בבחינת ד'. נכון. כי באין סוף ברוך הוא קיבל בבחינת ד'. לכן הוא נקרא אין סוף.
יופי. אך כאשר הוא נוגע בפרינה ד', המצח אוסר אותו. אוסר אותו, אומר לו, פה לא נכנסים, אני עוד לא בנוי לזה. המסך עוצר אותו, הוא מכה אותו לאחוריו. ומהכאה הזו נולד אור חדש, שנקרא אור חוזר המלביש. יש אור חוזר הנדחה, שברגע שיש זיווג דקה, הוא דוחה את האור, וזה נקרא אור חוזר הנדחה, כי הוא דחה את האור, הוא דחה את האור חזרה, כן? ויש אחר כך האור חוזר המלביש, זאת אומרת עד איזה קומה שהוא רוצה לקבל, הוא מלביש את האור ישר. וזה נקרא אור חוזר המלביש. יש 12 סוגים של אור חוזר. אנחנו נלמד את זה בהסתכלות פנימית. דוגמה, מלכות עם מסר דאביות ג' משתוקקת לאור דחוכמה. אך היא אינה רוצה לקבל אותו כפי שהוא על מנת לקבל. ועל כן מכה בו ומחזירה אותו עד לקומת חוכמה ששם מקומו. היא מחזירה אותו שילביש עד קומת חוכמה. עם מכה הזו נעשה זיווג, ממנו נולד אור חוזר שהוא אור דחסדים. שזה בחוכמה. סליחה? שזה בחוכמה. אור דחסדים זה אור חוזר. אבל זה בחוכמה. הוא מלביש, האור חוזר הזה מלביש עד קומת חוכמה של העולם שמעליו. כן. מהמלכות. מהמלכות של העולם העליון, כן? הוא דוחה את האור עד הקומת חוכמה של העולם העליון. כי בינתיים אין לו כלום, הוא עכשיו חי למעלה. ושם הוא תופס את האור ישר, מלביש אותו איפה שהוא רוצה, ויורד דרך הפה של המלכות, ויורד כלפי מטה. עם הכאה זו נעשה זיווג, ממנו נולד אור חוזר, שהוא אור דחסדים. הוא מלביש מלמטה למעלה. זאת אומרת, זה אני מסוגל, זה אני מסוגל, זה אני מסוגל, זה כבר לא. עד כאן. ומה שאני מסוגל, אני מקבל. מה שאני לא מסוגל, אני משאיר אותו פה. והוא יהפוך להיות אור מקיא, וכל הסיפור הזה אנחנו נראה יותר מאוחר. ומה הוא מלביש? את 3 הבחינות הראשונות של האור העליון. הוא בונה את האצילות בבחינת עצמות המלובש בכלים. זה עדיין לא כלים ממש, זה שורשי כלים. תלוי איפה אנחנו נמצאים. מה זה ג' הבחינות הראשונות של האור העליון? ידעתי שתשאל את זה, חזק וברוך. כי אנחנו פה בבחינה ד', כאשר הוא נוגע בבחינה ד', אז הבחינה ד' מעלה אותו, מלמטה למעלה. לאן הוא מעלה אותו? אל ג' הבחינות הראשונות של האור העליון.
יש לנו מלכות, שזה ההתגשמות של הנאצל. זה חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. יש לי מלכות שעכשיו רוצה לקבל מעצמה, ומה שנקרא, היא מקבלת, הרצון שלה זה גופה, ממנה הוא ברצון, לא מכוח העליון ולא להשפיע, יש לה רצון לקבל משלה. באינסוף ברוך הוא, הרצון הזה הוא מלא מלא. זאת אומרת, היא מקבלת כפי רצונה מלא מלא. לכן זה נקרא מלכות דאינסוף. בסדר? שאינסוף, הכלי לא עושה סוף לאור. היא נקראת מלכות דאינסוף. ממלכות דאינסוף, הבחינה ד' המלכות עכשיו, יש לה כמה חלקים, אותה מלכות. כמה חלקים יש לה? 10. לא. מה, גם היא 4? 5? 4, 5, כן, אם אתה סופר את הכתר או לא. כן. זאת אומרת, המלכות דאינסוף היא בנויה מ4 בחינות, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. ושוב, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על האצבעות שלי, כן, זה המלכות שלי. היד שלי זה המלכות. המלכות שלי בנויה מבחינת שורש, מבחינת חוכמה, שורש זאת אומרת כתר, חוכמה, בינה, תפארת, וזה בחינת ד' של המלכות. האגודה זה בחינת ד' של המלכות. כל היד זה המלכות. כל היד הזו, זה המלכות. והיא בנויה שיש הבחינה ד' שזה הפנימית ביותר, כן? ועוטף אותה בחינה ג', עוטף את שתי הבחינות האלה בחינה ב', עוטף זה בחינה א', וזה כמו כוסות כדור בתוך כדור, כמו בצל. נכון, זה כמו בצל, אבל יותר ברור להבין עם הכוסות. יש לך משקה חם ויש לך כוסות מפלסטיק, אתה לא תיקח כוס אחת פשוטה מפלסטיק ותשפוך על זה מים בוטרים. אז מה אתה עושה? אתה בונה את הכוח של המלכות על ידי 4 כוסות, אחד בתוך השני. מה הכלי שמקבל? המלכות היא בפועל עם המים. לא המלכות, הבחינה ד' של המלכות. כן. והמלכות עצמה היא בנויה מ4, 5... 4 כוסות. 4 כוסות. כן, זה אני מבין, אבל מה זה ג' הבחינות הראשונות של האור העליון? איזה אור העליון? אוקיי, יפה. האור העליון והמלכות אחד הם. היד שלי זה הכלי של האור העליון. האור העליון הוא פה, ביד שלי. אין מקום אחר. האור העליון הוא בתוך המלכות. זאת אומרת, איפה אני תופס את האור העליון? או שהוא בחינה ד' של המלכות שלי, או שהוא בחינה ג' של המלכות שלי, או בחינה ב' או בחינה א', בחינת שורש. אז כשאני אומר, כשהיא עשתה צמצום, האור הסתלק לא רק מבחינה ד', הבחינה ד' עשתה צמצום, אבל האור הסתלק מכל הבחינות, גם מהזה שלה וגם מהבינה של המלכות וגם של כל היד. זה מלכות דמלכות, וזה זה דמלכות, וזה בינה דמלכות, וזה חוכמה דמלכות, וזה כתר דמלכות. אוקיי? פה היא עשתה את הצמצום. כשעשתה את הצמצום פה, כל האור שהיה בכל הבחינות הסתלק בחזרה. למה היא אמרה? אין לי הנאה.
אם אין לי הנאה, זה כאילו אין לי אור. עכשיו כשהיא אומרת, אני רוצה לקבל, אמנם דרך קו, אבל אני רוצה לקבל. אז עוד פעם, מתפשט האור מהכתר, עובר לחוכמה, עובר לבינה, עובר לזה, ופה הוא נעצר, האור. למה? כי פה בבחינה ד' של המלכות, יש צמצום. ואז כשרוצה בכל זאת המלכות לקבל, היא מזיזה קצת את הצמצום, ובמקום זה היא עושה מסך. והמסך יאפשר לי לאור העליון שהוא פה, להיכנס פה. אבל האור העליון, זה האור, זה לא האור חוזר. לא, האור העליון. האור העליון. האור העליון הוא רק במלכות שלי, זהו. הוא לא בשום מקום אחר. כל היתר האור שאני לא מקבל נשאר בחוץ. בתוך אור עליון הסובב. אור אינסוף. אז זה אור העליון שנכנס. אתה מבין מה זה אור עליון? האור העליון זה אור אינסוף ברוך הוא. זה מה יש לו 3 פרינות. אבל, סליחה, היום, עכשיו, אנחנו אחרי זיווג לקנה, דקה. אז יש אור חוזר שמלביש את האור הישר. ושניהם ייכנסו בדרך הפה של המלכות. אז איזה אור עליון? זה האור הישר? כן. אז אור ישר. אור עליון, תקרא לו אור עליון, תקרא לו אור אינסוף, תקרא לו אור חוכמה, תקרא לו... זהו. ולמה אתה אומר שיש לו 3 בחינות ראשונות? יש לי מלכות שהיא מחולקת ל5. זה הבנתי, אבל... המלכות עצמה, אין לי משהו אחר חוץ מהמלכות. אוקיי? המלכות הזו היא מלאה אור. המלכות הזו היא מבטאה את כל המציאות. י' כ' ו' כ'. אין לי שום דבר אחר חוץ מזה. וקוצו של י' שזה הכתר, השורש. אז המלכות הזו, או שהיא מקבלת אור, בחינה אינסופית, כמו שהיה במלכות אינסוף, או שהיא מקבלת עכשיו דרך קו, כמו שיש לי באק, או באצילות, או בבריאה, היא מקבלת בצורה שונה. היא מקבלת עכשיו, או בכל הבחינות, ואז היא נקראת אינסוף, או שהיא מקבלת רק עד זה, או שהיא מקבלת רק עד בינה, או שהיא מקבלת עד חוכמה, או שהיא מקבלת עד כתר. האור והכלי הם ביחד. מהכתר דאינסוף, כשראינו בהתחלה שהקדוש ברוך הוא הטביע את הרצון לקבל בתוך אורו, הם הולכים ביחד. האור והכלי חד הם. באינסוף אתה לא מזהה בהבדל בין הכלי לאור, כמו שאמר הפיקד באליעזר, הוא ושמו אחד. זה הוא, זה האור, ושמו זה הכלי. כשאתה אומר ברוך הוא וברוך שמו, לזה אתה מתכוון. הוא זה האור, איפה האור הזה שוכן? בתוך הכלי. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה השכינה, אמרו חכמים, זה השכינה ששוכנת בכלים. ולא פירשו. עכשיו אנחנו מבינים מה זה אומר. אני עושה, אבל לא הבנתי. מה זה? לא הבנתי. אני אחזור על זה עוד פעם. תשאל. יש למלכות
שלוש בחינות ראשונות. נכון, נכון. בחינות ראשונות של המלכות. זה שלוש ראשונות של המלכות, הם בעצמם מלכות, כן עם משהו אחר, יש רק מלכות אחת. אז למה אתה אומר שלוש בחינות ראשונות של האור העליון? כי איפה האור העליון? אני לא יודע איפה האור העליון, אבל זה לא... בטח שכן. זה שלוש העליונות של המלכות. האור, זה ההנאה של המלכות. זה לא שיש לי כלי שנקרא מלכות ואני שופר בתוכו מים, לא. הכלי שלי והמים הם ביחד, מלכתחילה. עכשיו, אם אני צובע את ההתחלה פה בשחור, אז הקטע הזה הוא ייראה שחור. יש מים בפנים. ואם אני צובע את החלק השני בצבע אחר, אז החלק השני הזה הוא ייראה אחרת. המים ייראו אחרת פה. אבל אין לי שום דבר מעבר לאור שבתוך הכלי. אין לי כלום. זה כאילו יש לך כוס ויש לך כמה פסים על הכוס. פה זה פס שחור ופה פס ירוק, פה פס אדום ופה פס לבן ופה פס תכלת. כשאתה שופר, מה שאתה רואה, אתה רואה את האור שחור למטה. אתה רואה את המים, הם שחורים. אם אתה ממשיך למזוג, תראה פתאום שהמים הופכים להיות כחולים. למה? כי הכוס היא צבועה, לא האור, המים האלה הם אותו דבר, כל הזמן. תלוי בהתרשמות של הכלי כלפי האור. אוקיי? הוא מלביש מלמטה למעלה. את מה הוא מלביש? את השלוש הבחינות הראשונות של האור, של הכלי, של מה שאתה רוצה, של הקומפלקס הזה. למה? למה שלוש ראשונות? שי? לא, מה? למה שלוש ראשונות בלבד ולא בחינת ד'? מבחינת ד' היא חסימה, היא לא קבלה, היא דחייה. יפה, יפה. כי הבחינה שורש זה כתר, אין מה לדבר. בחינה א' זה חוכמה, מקבל צורה פסיבית, היא לא כלי קבלה. בחינה ב', בינה, היא לא כלי קבלה, היא רוצה להשפיע. בחינה ג', כל המהות שלה זה קבלה עם קצת הערה דחוכמה. אז כל אלה האור יכול להגיע אליהם, הם לא כלי קבלה. כלי קבלה האמיתי זה הבחינה התחתית של הכוס. המלכות. זה הבחינה ד', לא המלכות. הד' של המלכות. נכון. היא התחתית, היא סובלת את הכל. לכן העין רואה והרגל הולכת ואוזן שומעת וכל מה שאתה רוצה, מי סובל הכל? התחתית, הבחינה ד'. השלוש הבחינות הראשונות האלה, חוץ מאשר בצמצום, תמיד יהיה להם אור. אבל עם מלבושים, כל פעם לבוש נוסף. בסדר שלום? לא, נשאיר. הוא יחזור על זה, מבטיח לך הוא יחזור על זה עוד הרבה פעמים. ואז כשהוא הגיע מלמעלה מהבחינה הקודמת שלו, הוא עבר את הזיווג דהכאה והוא נכנס לעולם האצילות, נגיד. הוא עשה זיווג דהכאה על בחינה ג' ונכנס לעולם האצילות. מעולם האצילות הוא לא עושה זיווג בין כל בחינה ובחינה של אצילות,
אלא הוא עובר דרך מעבר מכתר דאצילות, שם מתרכז הכל, כל מה שהוא לקח מלמעלה, מבחינת חוכמה הוא לקח, רק מבחינת חוכמה. הוא העביר את זה לכתר שלו, של אצילות, שזה כתר דחוכמה. ומכתר דחוכמה זה בקע דרך מעבר את הבחינה הבאה, שזה חוכמה, חוכמה דחוכמה, או חוכמה דאצילות, ואחר כך בינה דאצילות, ואחר כך זה דאצילות, ואחר כך הוא מגיע למלכות דאצילות, ואז אני אומר שהוא הגיע לבחינה העשירית של עולם האצילות. שם יעשה זיווג דהכאה על בחינה ב' לצורך הבריאה. עכשיו חזרת לארבעת עולמות הביאה. ומשם אחר כך הוא יעשה אותו תהליך וירד לזה, הוא ירד ליצירה. ומשם לעשייה. זה נעשה במקביל או שזה נעשה בנפרד? אין זמן ברוחניות. אז זה הכל מבחינת סובב ומסובב. כל עוד שאין סיבה לעשות משהו מסוים, כל עוד שאין סובב, אז זה עולמות שונים? מה זה? בוודאי. זה בוודאי, אין להם אותם התכונות. זה תכונה של חוכמה וזה תכונה של בינה. חוכמה מקבלת פסיבית, ובינה רוצה להשפיע בלבד. זה רוצה להשפיע עם קצת קבלה. מלכות רוצה לקבל מלא מלא. זה אותו דבר? לא. אותו דבר העולמות. אק זה הכתר, אצילות זה חוכמה, בריאה זה בינה, זה או תפארת זה עולם היצירה, ועולם עשייה זה מלכות. ומתחת למלכות יש הרגלין, יש הקליפות, יש כל מה שאתה רוצה, קודם כל קליפת נוגה שהיא קרובה לשניהם וכו' וכו'. תהום רובצת תחת. זה מה שנאמר פה, הוא מלביש מלמטה למעלה את שלוש הפרינות הראשונות של האור העליון, הוא בונה את האצילות מבחינת עצמות המלובש בכלים. כשהאור בונה את עולם האצילות, כן? הוא יכול לרדת למטה ולעשות תהליך נוסף. זאת אומרת, הוא עובר דרך מעבר. אך האור אשר יעבור דרך המסך דמלכות האצילות מלמעלה למטה, זה האור החוזר היורד, הנה זה שלישי, או חוזר שלישי שאנחנו פוגשים, זה מה ששלום זה, הוא אמר שהוא מלביש מלמטה למעלה את האור ישר, כן? ואז הפה נפטר והוא יורד מאיפה? מה? למטה למעלה או למעלה למטה? כשהוא יורד הוא יורד מלמעלה למטה, מה, איך הוא יכול לעלות? מה? יפה? לא יודע, אני שואל. אך האור אשר יעבור דרך המסך דמלכות דאצילות מלמעלה למטה נמצא מתמעט. למה? מכוח המסך. אינו נבחן אור לאור ממש לעצמות האור. למה? זה כבר לא אור חיה, זה לא אור אינסוף. זה לא רק חוכמה. כששם זיווג דקה על בחינה ב' שהיא לה קומת חוכמה, הוא מקבל אור דחוכמה, אור דבינה, הוא מקבל אור דבינה. אור דבינה זה נשמה, זה לא חיה ולא יחידה.
אז הוא מקבל, כל עולם הבריאה מקבלים אור, שלצורך ההולדות של הבאים בתור, יצירה עשייה, לכן זה נקרא אור של תולדה. ולמה נקרא אור של תולדה? איזה עוד זה בינה, ג'רח? ברגע שהוא עלה, הוא כבר איבד את ה... איזה עוד ששם הוויה זה? בינה. בינה זה... לא, ו'. היי זה כבר... לא. מלכות זה... הקוץ של היוד זה כתר. זה היה האחרונה. היוד זה הכתר. לא. לא, הקוץ של יוד זה כתר. נכון? אז יש לך 4 אחר כך. אז אחרי כתר, בצילות. אחרי הצילות בא... לא, סליחה, אחרי הכתר בא חוכמה. אחרי החוכמה בא בינה. הוא ילמד מבחן לא נכון. הוא ילמד מבחן אחר כך זה נתקע לו, אחר כך הוא יחשוב בזה, וזה יהפוך להיות קבוע אצלו בראש. הוא מדבר על עוד קוף, קוצו של יוד. זה כתר. קוצו של יוד זה כתר. נכון? הקוץ, התגין ששמים למעלה ביוד. נכון? בסדר? זה הכתר. תן לי להסביר שי. אחר כך יש לך את היוד ששם הוויה זה חוכמה. נכון? אחר כך יש לך בינה. מה? אחרי החוכמה בא. תגיד לי אתה. בינה. איזה עוד זאת? היי. עליונה. נכון? ואחר כך? ואחר כך יש לי את זה, ואחרי זה יש לי את האחרונה מלכות, היי. זאת אומרת... למה אתה אומר לא נכון? זה נכון. איך קוראים לבינה? העליונה ששם הוויה, איך קוראים לה גם? אמא עילאה. ואמא, מה התפקיד של האמא? להוליד. להורות ולהוליד. לכן האור שמאיר בבינה זה אור של תולדה. זה לא, כן. זה לא אור החוכמה ששייך לאבא, זה אור של בינה, שזה נשמה. וזה אור של תולדה לצורך עזה והמלכות, שזה הבן והבת של האמא. זה מובן? שלום. כן. זאת אומרת, כשהאור, מה זה האור יורד והוא מתמעט? שי. הולך ומתמעט, הכוונה, אם אני עכשיו מבין את הדבר הזה, זה הולך ומתמעט, זה כבר הופך להיות, הוא לא המקורי. הוא הולך ומתמעט מבחינת הזכות שלו. העובי. בלי ספרות, זה לא גמרא. זה לא גמרא. בלי ספרות. זה אבא, זה אמא וזה בן. תשתמש במה שכתוב. תשתמש בלשון הענפים, לשון הקבלה, לא לשון הגמרא. האור, מה אתה שואל עוד פעם, סליחה? מה שאלת עוד פעם? נמצא, מתמעט, כתוב, אך האור אשר יעבור דרך המסך דמלכות דאצילות מלמעלה למטה, נמצא מתמעט מכוח המסך ואינו נבחן עוד לעצמות האור, אלא לאור של תולדה. תוצאה מהזיווג וההכאה, האור עלה חזרה. אתה אוהב לדבר, חשבתי שאתה ביקשת שאלתי. עליק. תסביר לי מה הפסוק אומר, בלי סברות, לפי לשון הרב. להסביר? כן. יפה.
אז הוא אומר ככה, ברגע שזה מלמעלה למטה, אז בגלל שהוא עלה בהתחלה, כתוצאה מהזיווג וההקה, המסך זרק אותו למעלה בחזרה, עכשיו הוא מתחיל לרדת בחזרה, התלבש, אמרת לי עכשיו, האור חוזר, זה האור חוזר הנדחה. כן. יפה, אחר כך מה? אחר כך הוא מתלבש וחוזר חזרה, זה כבר לא אותו אור, זה לא האור המקורי. מה לא אותו אור המקורי? זה זה שהלך... לא אותו אור שהיה בהתחלה. לא. הלאה. לא? לא. הרי הוא הולך ונמצא ומתמעט מכוח המסך. מה זה מכוח המסך? המסך העלה אותו, נכון? קיבל אור. העלה אותו, אמר אני לא רוצה, תודה רבה. העלה אותו. אוקיי. עכשיו הוא עלה למעלה, הוא התלבש. לא. אלא איך הוא ירד? הוא לא ירד, עוד לא עלה. אמרנו שהוא עלה, מלמעלה למטה. בהתחלה הוא היה מלמטה למעלה. מלמטה למעלה הוא דחה את האור הישר. נכון, והעלה אותו. תן לי לגמור את המשפט. טוב. הוא העלה את האור, האור הישר, האור הישר שבא מלמעלה למטה, הוא דחה אותו מבחינת אור חוזר הנדחה. זה אחד. עכשיו, הוא לא נשאר ככה. לא. האור ממשיך להיות כל הזמן לרצות לעבור לבחינה ד' שלו. הוא שולח אור חוזר נוסף, שנקרא אור חוזר המלביש מלמטה למעלה. ואז שני האורות האלה, שזה אור חוזר המלביש ואור הישר, מתלבשים זה בזה ויורדים דרך הפה למטה. והשילוב של שני אורות האלה שעוברים מלמטה לעוד יותר למטה, זאת אומרת מלמעלה למטה, הפעם מהמסך ומטה, כן? האור חוזר שמלביש את האור ישר מקבל שם חדש, האור חוזר היורד. והוא כל הזמן נשאר מלובש, מלביש את האור ישר. האור ישר לא זז, הוא כל הזמן בכל הכלים חוץ מהמלכות. הסיפור זה איך להעביר את המלכות. הבנתי? בסדר לזיז. עכשיו אני שואל אותך, למה הוא נמצא מתמעט מכוח המסך ולא נבחן עוד לעצמות האור? שביתה? יש לנו שני אורות כאן, יש לנו אור הישר. זה אור אינסוף, אור ישר זה האור אינסוף. הוא כל הזמן ישנו. יפה, ויש לנו את האור החוזר. נכון, האור החוזר יש לנו כמה. יפה, עכשיו שניהם שהם חזרו חזרה, השתלבו. נכון, האור החוזר עם האור הישר, כן. ושניהם עכשיו יורדים חזרה. שניהם עכשיו כשהם יורדים חזרה, זה אני לא, אם אני מבין נכון, הם כבר לא מהירים באותו אור, כמו שהם היו, כשהם היו למטה ועלו למטה. חזק וברוך. כי האור חוזר, לכן הקדשתי את זה, ואני מקפיד שתשתמש במילים של הרב, כי כל מילה זה עולם ומלואו. זה נקרא האור חוזר המלביש. זה ליבוש. ובגלל שהוא עם ליבוש, אז הוא הרבה פחות. הוא מתעווה, הוא הרבה פחות, נכון? זה התכוונתי. ברוך השם. איפה שלא? ירד, זהו, יש לו נכד שם, או נכדה, או משהו שמפריע לו.
אז הוא חתך קצת לפני. אור של תולדה. כבר ידעת שחוכמה מהווה קבלה פסיבית של האור מכוח העליון, ללא כל התערבות מצד התחתון. נכון? אנחנו יודעים את זה? יודעים את זה. שלמה איתנו? כן, כן, איתכם, ודאי. כן. ללא התערבות. בבינה, לעומת זאת, כבר נעשה שיתוף בין המעציל והנאצל. למה? כי בינה זה התעוררות. זה כבר לא מכוח המעציל, יש לה דעה משלה. היא רוצה להשפיע. היא התעוררה. ואז יש שיתוף בין המעציל והנאצל. זה רוצה להשפיע, וזה רוצה לתת. זה כבר לא אחד נותן ואחד מקבל, אלא אחד נותן והשני מקבל כדי לעשות רצונו. זה הפשרה. זה השיתוף בין המעציל לנאצל. ואז מאיר שמה אור של תולדה. אור של תולדה, למה הוא נקרא אור של תולדה? אני נקרא כך גם על שם התולדה, זה, שנולד וזה ההבדל בין עולם האצילות המקבל את האור העליון ללא שום שותפות, רק מכוח העליון, לבין יתר עולמות. שיש התעוררות, ההתעוררות הראשונה איפה היא נעשית, יהושע? אחד, מה ההתעוררות הראשונה? בבינה. בבינה, ההתעוררות הראשונה איפה היא מתבצעת? ולכן זה נקרא אור של תולדה. נכון. שלמה, תסגור את הצ'ונגל. בסדר? כן. ברוך אדוני לעולם, אמן. רגע, כך הוא ההבדל בין עולם האצילות המקבל את האור העליון ללא שום שותפות, לבין יתר העולמות. זאת אומרת ברגע שזה בחוכמה, ללא כל התערבות מצד התחתון, אז זה, איך קוראים לזה? זה מקורי נקרא? כי זה תולדה. זה אור העליון. אור מכוח העליון. איזה אור באצילות? כי זה נקרא תולדה, אז אני חשבתי שזה מקורי. לא. אור העליון זה המקורי. זה לא בדיוק, שי. זה לא בדיוק. זה מה שאני רוצה לדעת. המקורי זה... כאן אני רואה בבינה לעומת זאת, נעשה שיתוף בין המעציל לנאצל, לכן זה תולדה, ברור שזה תולדה. עכשיו פה, למעלה, בחוכמה. זה אור אינסוף. אור אינסוף. אור עליון. מה מאיר בעולם האצילות, שי? אור אינסוף. מאיר בעולם האצילות. מה מאיר בעולם האצילות? אור אינסוף. הכל מלא, זה המעציל. לא. באור אינסוף אין לי הכל, מלא. אור חוכמה. מה זה אור חוכמה? לפני רגע כבר ידעת שהחוכמה מהווה קבלה פסיבית של האור מכוח העליון. מה מאיר בעולם הבריאה? מה מאיר בעולם הבריאה? בעולם האצילות אני לא יכול להבין שום דבר. אני שואל את השאלה, למה אתה מחפש לי תירוצים אחרים, יא רבי? אבל אני לא מבין, כי אתה שואל עכשיו, מה אתה שואל עכשיו? מה
אם באצילות יש אור החוכמה, אז כוח העליון, הנה כתוב, כוח העליון, אור אין סוף. זה מה ששאלתי אותך. אני יודע שזה מה שאמרת, אבל בתוך מיונז אני מעדיף עם תפוחי אדמה. סלט תפוחי אדמה עם מיונז אני מעדיף. תקשיב לי בלי להיות בקליטה, בלי להיות בשידור, רק קליטה. באינסוף ברוך הוא מאיר אור האינסוף. למה? כי הכלי לא עושה סוף לאור. לכן נקרא אור אינסוף, הוא אינסופי, אין הבחן בין האור לבין הכלי. בעולם אק יש איזה הבחן, יש איזה הבחן דק מאוד, בעולם אק זה עולם הכתר, שהוא כבר לא ממלא את כל המציאות, אלא הוא עובר דרך קו. זה אותו אור, רק שבאינסוף הוא אינסוף, ובאק הוא עובר דרך צינור דק. זאת אומרת, דרך ההחלטה לקבל ועל מנת להשפיע. אז יש איזה הבחן דק בזה, אבל זה אותו אור. בחוכמה, חוכמה זה שונה. למה? אמנם הדקות שם היא גבוהה מאוד, אבל באצילות הוא מקבל אור דרך חוכמה. יש לו ליבוש בכל זאת. אמנם הליבוש לא מורגש בכלל. אבל הוא מקבל אור דרך חוכמה. ולמה אנחנו אומרים שזה אור אין סוף, אור דרך חוכמה? כי כולם בחוכמה עשית. כמו שלמדנו היום עם יהושע, בראשית אומרים שבית זה הראשית. הספירה השנייה שהיא חוכמה, היא נקראת ראשית. היא ראשונה. נכון שיש לי את הכתר עם האור אינסוף, עם כל מה שאתה רוצה, ויש לי את האינסוף בעצמו והכל, אני מתחיל לדבר רק על החוכמה, כי כולם בחוכמה עשית. ראשית חוכמה יראת השם. הכל מתחיל בזה, אפילו התורה מתחילה מבית, הספירה השנייה, שזה ספירת החוכמה, שהיא ראשית לכל מה שיהיה. ושם מאיר אור החיות. אור החיות זה אור החוכמה. בסדר? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. טוב, אנחנו מחר. אתה מסיים את ההקלטה?